מאיישה סידאווי. שלום. בוקר טוב, כבר 12 שנים עובדת במרכז הזכויות של רבנים למען זכויות אדם. נגיד שלום גם לרב עידית לב מרבנים למען זכויות אדם. בוקר טוב. אולי הרב לב, לפני כן תסבירי מה זה המרכז הזה למי שלא מכיר. אנחנו, יש לנו מרכז בחדרה שמסייע לכל מי שנכנס בדלת בכל נושא שאנשים מבקשים את עזרתנו, אם זה מול רשויות מדינה, אם זה מול חברות פרטיות, באמת כל דבר. בשש שנים האחרונות 60% מהפניות אלינו הם בנושאי חובות. וואו. זאת אומרת, ומה בעצם הבעיה של האנשים? עם מה הם מתמודדים? עם חוסר היכולת, עם חוסר ההבנה? זה מתחיל מזה שבן אדם מקבל מכתב והוא לא מבין מה כתוב בו. זה יכול להיות שהוא לא מבין כי זה בשפה משפטית, וזה יכול להיות שהוא לא מבין כי זה בעברית והוא לא דובר עברית. אם זה דובר ערבית, או אם זה דובר רוסית, או אם זה דובר ספרדית. וזה עובר לבירוקרטיה באמת מאוד קשה, מאוד מאוד מסובכת. אני יכולה להגיד שיש לנו הרבה מאוד הפניות מתוך גופים ממשלתיים ששולחים אלינו אנשים שהם חושבים שהם צריכים עזרה בלהתמודד עם הבירוקרטיה שהממשלה עצמה יצרה. תסבירי, מה זאת אומרת? מי מפנה אליכם, למשל? גם מחלקת הרווחה, אבל אני יכולה להגיד שגם אפילו מתוך הוצאה לפועל. כלומר, מההוצאה לפועל יפנו אליי חייב כדי שתעזרי לו להתמודד עם החוב שהוא חייב להם, כי הם מבינים שהוא לא יכול לבד. כן, ואני יכולה להגיד לך שבהוצאה לפועל בחדרה שמשרתת למשל את אום אל-פחם שהזכרנו עכשיו, אין עובד אחד דובר ערבית, ויש לא מעט אנשים שפונים אלינו שרק איישה יכולה לסייע להם כי הם לא מדברים מילה בעברית. אז אם הם מגיעים להוצאה לפועל, הם יושבים מול פקיד, אין שם אף אחד שיכול להבין אותם, וזה ערבית בישראל זאת שפה שהיא שפה רשמית בינתיים. כן, עדיין. כן. איישה, תספרי לנו איך, את כאמור, עוד 12 שנה כבר עובדת שם. הדוח לא מפתיע אותך, אני מניחה. את רואה את זה בעיניים. ממש לא מפתיע אותי. קודם כל, לערבים יש ייצוג יתר בעוני, אז מן המצוי שגם יהיה להם ייצוג יתר בחובות. אם אנחנו מדברים על זה, הדוח בכלל לא מפתיע אותי. אני חיה את המציאות הזאת, ובשכבת האנשים שחיים בעוני, המציאות הזאת היא יום-יום, ולא פעם בשנה שמוצאים דוח. מה זה אומר בפרקטיקה? קודם כל, איך נוצר החוב בדרך כלל? בדרך כלל, אני חושבת שיש כמה סיבות. סיבה ראשונה זה רוב האוכלוסייה הערבית מסתכרת משכר מינימום. ברוב המשפחות יש מפרנס אחד יחיד. רוב התשלומים שלנו זה באשראי. באשראי, אם זה טלפונים, אם זה חשמל, אם זה ארנונה, הכל אנחנו משלמים אחרי שאנחנו צורכים את הדברים. ראש משפחה שימצא את עצמו ללא עבודה חודש אחד או שני חודשים, הוא ייפול. הבנק יעוקל, לא יהיה לשום אפשרות לא לקחת לא הלוואה ולא לשלם בתשלומים. הוא חייב שישלם את הכל במזומן, כי יקלו לו את המשכורת, יקלו לו את הבנק, וזה מסבך לו את החיים. זו גם מציאות שהוא חי בה. הוא מפרנס ב-5,000 שקל, הוא חי בחברה מאוד מאוד צרכנית, וגם השירותים שמציעים לו, גם הבנקים וגם החברות, אם אנחנו מדברים על חברות סלולריות ואם אנחנו מדברים על בנקים, מציעים שירותים בלי להתייחס ליכולת מימוש וליכולת החזרה של הבנקים. עד עכשיו תיארת את מה שבעצם כל אדם שנמצא במצב של עוני או על סף עוני, ואנחנו יודעים שגם הרבה אנשים שעובדים נמצאים על סף עוני כל הזמן, שכל אדם בישראל מתמודד איתו. דוחפים לנו כל הזמן לקנות כמה שיותר, לחיות מעבר ליכולות שלנו. איך ומראש את אומרת, באוכלוסייה הערבית יש יותר עוני מאשר בכלל האוכלוסייה בישראל, פרט אולי לאוכלוסייה החרדית, ואיך נכנס כאן עניין השפה? מה, המכתבים לא נפתחים, לא קוראים אותם, לא... קודם כל, המכתבים צריכים להגיע. קודם כל, השירות של הדואר בעיר כמו אום אל-פחם, אם אין תיבת דואר לכל בית ולכל משפחה, הסיכוי שהמכתב הזה יגיע הביתה כמעט אפס. אם אנחנו אומרים שרוב האוכלוסייה, שהשם הכי נפוץ במגזר הערבי זה מוחמד, אחמד או מחמוד, ותתארי לעצמך שמגיע מכתב למוחמד, אחמד, מחמוד דברים. את לא מתארי לעצמך כמה מאות של אנשים שעונים לאותו שם. זה שאין מספיק תיבות דואר. הפתרון היה זה
תיבת דואר לכל משפחה. בינתיים אין תיבת דואר לאנשים, לכל האנשים, ופתאום את מוצאת את עצמך עם כל המשפחה המורחבת באותה תיבת דואר, או שהמכתב שלך מסתובב בכל מיני בתים וזה לא מגיע אליך. שני, המכתב מגיע בשפה, אנחנו למדנו, אני 12 שנה לומדת כל הזמן איך לקרוא את את המכתבים שהמדינה שולחת לאנשים. שפה מכונה בירוקרטית. כן, שפה בירוקרטית שאי אפשר לתאר אותה. ואם אני לא יודעת לקרוא עברית, דבר ראשון שאני צריכה זה לחפש אנשים מבחוץ שיקראו את המכתב. המבוכה שזה מהוצאה לפועל, המבוכה שזה גוזר עליי כל מיני גזרות שאני לא רוצה שהחברה בכלל תדע בה. אנחנו חברה שעדיין מכירים אחד את השני, יודעים מי זה ומה קורה. אני לא רוצה למצוא את עצמי במבוכה שכולם יודעים שיש לי חובות בהוצאה לפועל והם רצים אחריי. כן, טוב, אני רוצה לצרף לשיחה הזאת את תומר מוסקוביץ', מנהל רשות האכיפה והגבייה. בוקר טוב לך. בוקר טוב גם לכם. בוא, תתייחס לדברים שעלו כאן. אוקיי, אז כמה דברים מעניינים. לפני כן אני חייב לשתף, אותך בסיפור. ממש קרה לי דקה לפני שחיכיתי לשידור, ואני חושב שזה עניין את כולם, כי זה מראה הדברים מאוד יפים שאנחנו עושים פה בהוצאה לפועל. אתמול אני מקבל שיחה על הטלפון הנייד שלי, מספר שאני לא מכיר. אני עונה, תראה, אתה חייב לעזור לי, אני אמא חד-הורית, תקלו לי את החשבון, אני לא יודעת מה לעשות. שיחות כאלה קורות מפעם לפעם. אני אומרת, שמי, אני לא יכול לעשות את זה בעל פה, אני שולח לך ב-SMS את המייל שלי, תכתבי לי את המייל. אני אקבל אחרי כמה דקות מייל, ימלא עיקולים אצלנו ועל חשבון והכל. אני מעביר את זה לגברת אביבה גבאי, מולך לתחל אתמול בצהריים. אביבה גבאי, שמנהלת היחידה לטיפול בחייו נזקק אצלנו ברשות, והיום החוב נסגר, פחות מ-24 שעות אחרי. אתה אומר, אתה יודע מה יקרה עכשיו? הטלפון שלך יוצף בטלפונים כאלה, זה לא, זה סיפור, באמת זה סיפור מקסים, אני מאמינה לך. זה נכון שהערים הערביות הן נמצאות באשכולות הסוציו-אקונומיות הנמוכים, ובאמת יש להם יותר חובות בהוצאה לפועל, ויש פה חריג אחד נורא מעניין, שאת גם הזכרת אותו מקודם, האוכלוסייה החרדית. דווקא העיר בני ברק, שהיית מצפה שתהיה עם אחוז החובות הגבוה ביותר, או לפחות בוא נגיד אחוז גבוה כמו הערים המעורבות בערביות, היא הנמוכה ביותר מכל הארץ. 3.5% בלבד חייבים, יש להם מתושבי בני ברק, יש להם תיקים בהוצאה לפועל. זה נתון מאוד מעניין, אנחנו הוספנו את זה עכשיו בדוח השנה, זה מעניין לחקור את הדבר הזה. למה זה לדעתך? כאדם פרטי, גם של התנהגות, של תרבות חובות, של קיום של גמחים, המון עזרה קהילתית. אוקיי, עזרה קהילתית שמאפשרת יותר לתשמע. אבל זה הערכה שלי, זה לא בדחתי. תומר, מכיוון שאנחנו כבר מתחילים להתקרב ל-11, אני רוצה שתתייחס לעניין מכשול השפה הערבית. תראה, אני אגיד לך, קודם כל, אנחנו כבר לפני שנה זיהינו את זה, כי שנה שעברה בדקנו פעם ראשונה את העניין, וראינו שהחלק של האוכלוסייה הערבית בחובות הוא הרבה מעבר לחלקם באוכלוסייה. אנחנו כבר כמה חודשים מריצים בשיתוף פעולה עם משקת עורכי הדין, בלשכה שלנו בנצרת, שמטבע הדברים מרוב החייבים, רוב מי שמגיע לשם. איך יכול להיות שאין בהוצאה לפועל בחדרה עובד אחד שיודע ערבית? אנחנו ממפים עכשיו את כל הלשכות שמשרתות ערבים. זה לא רק חדרה, גם בכפר סבא יש המון אוכלוסייה ערבית שבאה מהמשולש. היה לנו גם קשיים בגיוס של עובדים של כוח אדם, אנחנו נטפל בעניין הזה. כרגע יש שם סטודנטית שנותנת שירותי תרגום. ברור לך זה לא מספיק. נכון, יש סטודנט, אבל ברור שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לתגבר את העניין הזה. זה ברמות של, אתה יודע, של לפחות 5-6 אנשים. לא, לא 5-6 אנשים. הרוב האוכלוסייה הערבית שולט בשפה העברית בצורה שמחת לחשב הם יתאים מולנו. באמת? רגע, שנייה, איישה זה נכון? לא, איישה אומרת שלא. לא, אני חושבת שזה לא נכון. במיוחד נשים ערביות לא שולטות בשפה. הן כמעט תמיד באות עם בן משפחה או מישהו שמתלווה איתם שכן ידעת אותך. נו, זה חלק מהבעיה. וזאת חלק מהבעיה. כשאני באה עם גבר שהוא צריך לפתור את הבעיות, זאת בדיוק הבעיה. זה אומר שאני אישית לא יכולה לעשות את זה, ואני צריכה בפני כולם להתוודות שאני גם חייבת. בצל כל המבוכה הזאת, אני עובדת עם אנשים, אני רואה אותן. יש נשים ששמענו את הקול שלהם אחרי שהתחלתי לעבוד במרכז, אחרי שבמרכז טיפלו בהם שנתיים, והאישה לא דיברה כלום. אני חושבת מחסום השפה הוא מחסום. אוקיי, זה אני מודע לזה. תומר, אתה יודע, זה כאילו, לא קשור, אבל בשעה הבאה נדבר כאן על סיפורה של שפחה. זה בדיוק נשים שלא נשמעות כי רק הבעל או האח או האבא מדבר בשמם. אתה יודע, כאילו לא... אוקיי, אנחנו לא, כמובן לא מכריחים אותם לבוא עם מישהו, זה בחירה שלהם. מה זה בחירה? אין להם אפשרות אחרת אם לא דוברות השפה. עוד דבר אחד חשוב מאוד שצריך להזכיר אותו, שיש ירידה.
מתחת קו ה-700, יש לנו ירידה עקבית במספר החייבים. צריך להגיד גם עוד דבר, אנשים חושבים שכל חוב בהוצאה לפועל זה חוב משנה חיים. 43.4% מהחובות שלנו בתיקים שנפתחים בשנה הם עד חובות של עד 5,000 ש"ח. זאת אומרת, זה לא כל מי שחייב בהוצאה לפועל, זה בן אדם שחייב משתנים. ועוד נקודה מאוד חשובה שדיברה קודם אישה על תיבות הדואר, פה אני חייב להעביר נקודה פשוטה. שום הליך בהוצאה לפועל לא ינקט נגד חייב שלא קיבל באופן אישי את ההזהרה. אתה אין דבר כזה לשלוח בדואר. אנחנו יכולים להראות לך מקרים ספציפיים. אתמול ישבו אנשים ספציפיים במצב הדיסים. מקרים ספציפיים אתה תטפל בהם, אבל מבחינת... רגע, תן לי, תן לי, תן לי. זה לא מקבלים את ההתראה, זה לא עומד במבחן המציאות מה שאתה אומר. את ההתראה או את ההזרה? איישה, את ההתראה או את ההזרה? עכשיו, עידית מדברת. אנשים מגיעים אלינו, הם לא מקבלים כלום. הם מגלים שיש להם תיק הוצאה לפועל ביום שיש להם עיכול. אז הדברים שאתה אומר לא עומדים במבחן המציאות. אז במבחן המציאות אני אשמח לבחון אצלי כל מקרה שתביא לי. לפעמים הרבה פעמים אנשים מתבלבלים ומדברים על חובות של העיריות או כל מיני חובות שגובים. לא, אני יודעת מה אני מדברת. שום הליך בהוצאה לפועל לא ננקט לפני שהייתה מסירה. אם מישהו זייף את האזהרה וחתם בשמו או משהו כזה, דברים שאנחנו כמובן לא יכולים לדעת אותם מראש, אבל תמיד אפשר לבדוק אותם אחרי. החוק קובע שלא ינקטו הליכי הוצאה לפועל כנגד חייב שלא קיבל את האזהרה באופן אישי או סרב לקבל אותה. רגע, שנייה. אני חייבת להגיד לכם, אגב, שאני באופן אישי פתחו נגדי תיק להוצאה לפועל על חוב לאגרת רשות השידור, כן? ולא קיבלתי את האזהרה ביד. בשום דבר. זה קורה לכל אחד, תומר, על מה אתה מדבר? אין דבר כזה, לא יכול להיות. לא, אבל עובדה. עזוב, זה כבר היה מזמן, זה היה לפני 4 או 5 שנים. אני לא יודע. לא בקדנציה שלי, אי אפשר לפתוח תיק הוצאה לפועל כנגד חייב שלא קיבל את ההחלטה או סירב לקבל אותה. השעון, אנחנו צריכים לסיים. אתם שומעים טעות ברקע? מבחינתי תם ולא נשלם. בוא ניפגש כאן עוד 3 חודשים, הרב לב, איישה ותומר וצליל אברהם, ונראה שאנחנו משפרים דברים ושמשהו יתקדם. אוקיי, אני אשמח גם לענות לסיפור. צליל אברהם, תודה רבה שהבאת את הסיפור המצוין הזה. ואני מציע לכולם לקרוא את התוך באתר שלנו. גם, בהחלט. איישה סידאוי, הרב עידית לב מרבנים למען זכויות אדם, ותומר מוסקוביץ', ראש רשות האכיפה והגבייה. תודה רבה לכולם. כולם מוזמנים לבקר באתר שלנו וללמוד על הדוח. אני מאוד מודה לארבעתכם. זה היה מאוד מעניין. צליל, תודה רבה לך.